אין חומה. אוהבת! את מאוד כישרונית, ורסטילית, ש... שואל, מפקיעה את השאר? נראה מה קרה פה. כן, עבירה הלחנית. דריה כבר פותחת בצד השני. כדור מדהים. היא מקבלת את הכדור! הכדור הזה יוצא החוצה. כן, ומאיה, מאיה. והנה, עוד הזדמנות ועוד כדור שמתגלגל לו ממש על סף השער. כן, ומאיה ברקי באמת חצתה פה את חצי המגרש. צריכה למצוא את דודה שמוצא נרצה ברחבה. כדור הזה גבוה מדי. ועכשיו היא מצליחה לחטוף את הכדור, להיכנס לתוך הרחבה. החוצה. למור אפרים. לא מצליחה לייצר בעיטה. והגנה של רמת השרון ניצלת. קצת רואים את הרעננות של שחקניות רמת השרון. ועכשיו ג'סיקה. נדחפת לאחור. אוקיי, אז הייתה הזדמנות לרמת שרון, עכשיו לקריית גת, בערך מאותו מקום, אפילו עכשיו יותר טוב, יש לנו אם. שיחקה שלנו. עוד פעם את הפאוול דווקא שהוביל לשער. היה פאוול? אני לא ראיתי את האמת פאוול, אפילו אמרתי שהייתה צריכה לבעוט, עכשיו הייתה צריכה לבעוט. אולי יש שם קצת... קצת ידיים. אז תעפו עם ה... כן. נותר לה קצת אוויר בריאות בשביל הבעיטה הזאת. גשר לכדור! והכדור עושה בפנים! אנדריה ליו! בדקה ה-84 מעלה את קריית גת ל-1-0. מצב כזה מאוד קשה להחטיא, מאוד קשה גם לשוערת. בעיטה גם מסובבת, גם חדה. לפינה השמאלית. נותנת מקדמה עצומה לקריית גת במאבקים על האליפות. והנה זה מגיע, 94 דקות, סיום המשחק, קריית גת 1, רמת השרון 0, מועדון ספורט קריית גת חוזר למקום הראשון עם משחק חסר. הגענו לשתי מצבים שיכולנו לנצל אותם, והם בגדול לא הגיעו הרבה למצבים. הנה, עכשיו אנחנו רואים את הזה, לא היה פאול ולא נברא, אבל זה קורה כל הזמן עם קריית גת, אתה רואה עכשיו שנוגע בכדור, לא נוגע בכלל השחקנית, עזבי, עזוב, נו. זה כמו במשחק הראשון, זה בדיוק כמו במשחק הראשון, שהיו שתי פנדלים, השוערת לקחה, אבל בסדר. זה מה יש. בגדול, הם שלטו במשחק, אנחנו לא היינו מספיק טובות, לא הרווחנו מספיק מייצ'אפים. אז באמת היה לכם מאוד חסר, ראינו אתכם משחקים, היה קצת בלגן, לא הצלחתם לייצר משחק מסודר? לא, ידענו שהם במומנטום הרבה יותר טוב משלנו, ידענו שהם באות בקושי יותר טוב משלנו, ניסינו באמת להביא את ההכרעה יותר אלינו הביתה בסיבוב השני, כי מגרש מאוד לא קל, אוקיי? סינתטי, אי אפשר יותר מדי להניע כדור למי שלא לא רגיל. עשינו עבודה מבחינת הגנתי לא רע. אבל זהו, לא ניצלנו את המצבים שהיו. אבל עדיין צריכים להיות עם רגליים על הקרקע. כמו שאמרתי בהתחלה, הליגה עוד ארוכה, הליגה עוד לא גמורה, יש עוד שלושה משחקי פלייאוף בסיבוב הראשון, יש עוד פלייאוף שני, סיבוב שני. אני אומר שהליגה עוד ארוכה וחייבות להמשיך לעבוד קשה. אנחנו רואים פה את העבירה שאולי הייתה, אולי לא הייתה? לא, עבירה מלאה. מה מלאה? שתי ידיים. שתי ידיים. שתי ידיים, אגב, זה מה שכאן, אבל בסוף השופטים מחליטים, זה לא יעזור אם אני אגיד כן או לא. זה לא יעזור כלום, זה לא עבודה שלנו, זה מה שהשופטים. ראינו אתכם די שולטים במשחק, אולי מצד אחד, אולי מצד שני, לא הצלחתם להפקיע, לא הצלחתם לייצר משחק מסודר והזדמנויות טובות. כן, שמע, שתי הקבוצות, יש לציין, היו באמת ארוחות טקטית אחת לשנייה. כולן מכירות אחת השנייה, מכירות את הליגה, גם המאמנים, גם השחקניות עצמן מכירות את הנקודות החזקות של השחקניות השניות, מגיעות פה את נקודות החולשה, אז זה הרבה יותר קשה להפתיע. אבל למרות כל זה אני חושב שהגענו לאיזה שני מצבים שהיינו, במיוחד בחצי הראשון, שכן היינו יכולים שם להכריע עם גול,
אבל כן, זה מה שאתה אומר, זה משחק שלא התעלה מבחינת כדורגל שוטף לרמה מאוד גבוהה, אבל זה גם סוג המשחקים שצריך לנצח. שצריך לנצח, וזה סוג המשחקים האלה שאתה יודע שקשה לפתח לפעמים כדורגל גדול בגלל שאתה בא מול יריב שהוא יחסית ברמתך, ואתה צריך למצוא את ההבלחה המתאימה כדי לעשות את ההבדל, ואין ספק שמצבים נייחים זה חלק מהמשחק, ועשינו את זה שם.